כמה זה חמור ולפגום ולחטוא בהרעות. השם ירחם, השם ירחם. תשמעו טוב, לא משנה בן אדם איזה עבירות, חטאים עשה, נטשה, שמנטשה, לא משנה אם הוא חטא. כל עבירה שהוא עשה. אבל אם הוא עושה תשובה, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. מי שיגיד שאין תשובה, זה בן אדם השם ירחם שקרן. אין דבר כזה. רבי שמעון אומר, אין לך דבר העומד בפני התשובה. אבל אם אדם זוכה לחזור בתשובה, אם בן אדם לא זכה לחזור בתשובה, רבותיי, הוא בבעיה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל מי שמכניס את ברית הקודש לאיסורי העריות ומוציא זרע לבטלה, אין לו חלק באלוקי ישראל. אומר הזוהר, יצא מכלל ישראל. למה? בגלל שהוא פגם בחותם שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, השם ירחם. אבל מה רבות היצר רוצה? אל תשמע שיעור תורה על שמירת הברית. צדיק, תחיה, תהנה, תבלה, שמור שבת, שלוש תפילות, תהנה מהחיים, שים כיפה, ציצית, אם אתה רוצה גם שים פאות. אבל אל תלך לשמוע מוסר על שמירת הברית. למה? ברגע שיהודי רבותיי שומע את האמת, תוכחה, ברגע שיהודי שומע תוכחה, אם הוא יהודי ויש לו לב יהודי, הוא מיד חוזר בתשובה. אומר הרמח"ל, אלמלא הייתה ידיעה רחבה ועומדת על לב בני האדם, לא היו חוטים לעולם, לא היה יצר רע קרוב אליהם, לא שולט בהם. כמו שלא שולט במלאכים, ככה יצר רע לא שולט בהם. אבל היצר רע לא רוצה שתשמע את המוסר הזה. למה? כי יודע, ביום שיהודי או בת ישראל שומעת מוסר על הקדושה ועל הצניעות, מה קורה באותו רגע, רבותיי? מיד חוזר בתשובה. אבל ברגע שבן אדם, רבותיי, לא רוצה לשמוע מוסר ותוכחה לדבר הזה, אז מה קורה לו? הוא נופל. אנשים ממשיכים וחוטאים ועושים את העבירות החמורות ביותר בתורה, ואז בן אדם כזה יכול להגיע לעולם הבא, אומר, הלו, אני גם בעולם הבא, יש לי פה בעיות, תעשו לי תיקון הברית. אבל למה? התפללת, למדת, עשית הכל, למה יש לך בעיות? שם בעולם הבא, רבותיי, מי שלא שומר על הברית הוא בעיה רצינית. רבי שמעון בר יוחאי אומר, כמה גדולה מעלתו של אדם שמזכה את הרבים, שביום פטירתו מן העולם לא מקבל אותו אלא המלאך מיכאל. מי זה המיכאל המלאך? מיכאל שר ואפוטרופוס של ישראל. מה הוא עושה? הוא סנגורם של עם ישראל. אומר רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר הקדוש, ביום פטירת אדם שמזכה את הרבים לא בא לקראתו אלא מי? מיכאל המלאך. הוא בא לקראתו, מקבל את הנשמה שלו, להעלות אותה במקומות ובהיכלות הכי גבוהים בעולמות הבא, בעולם הבא, בעולם התעלינים. למה? בגלל שמה? קירב נפשות להקדוש ברוך הוא. איזה מעלה גדולה זה, רבותיי. אז שברגע שבן אדם מזכה את הרבים, בוודאי שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה. חכם לב ייקח מצוות. מי זה חכם לב? אומרים רבותינו, מסכת סוטה, זה משה רבנו. כל עם ישראל מתעסקים במה? בביזה. עושים את המצווה שאברהם אבינו ציווה. ויצאו ברכוש גדול. משה רבנו, רבותיי, מחפש את עצמות יוסף. איפה היסוד? איפה הברית? איפה הקדושה? משה רבנו חכם לב ייקח מצוות. מי שחכם, רבותיי, זה קטע רבים. יש קבוצות של וואטסאפים, יש קבוצות של מדיה, של פייסבוק, יש דיסקים. זה חכם לב ייקח מצוות.